ערוץ דיסני שלום. כאן משדרים שוב את העולם של ריילי. חולה על סברינה קרפנטר. ריילי שולטת. העולם של ריילי היא סדרה מוש. פארקר מריילי הכי קוראה. תחזירו את העולם של ריילי, פליז. אתם בחרתם. Oh my gosh. Yep. והחודש, העולם של ריילי עם כל הפרקים וכל העונות של החברות הכי טובות. Stop it. אתם בחרתם, והפעם העולם של ריילי, רק בדיסני VOD. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.